ודני עציוני, בריבד. בועט לשער, כמעט לשער. ועכשיו בני לוט. ועוד הזדמנות עכשיו. כן, עודד מכנס. סוף סוף שער לנתניה. מכבי נתניה אומרת כבר היום, רבותיי, אנחנו הטובים ביותר. אנחנו נהיה אלופים. יכול אולי להשיג אותו יחד עם מישל דיין, הצליח להשיג אותו. זה צריך להיות שער, כן! דוד רביב. 1-0 למכבי נתניה. בשנת 1983 שוב נתניה אלופה בפעם החמישית. עדיין הכדור לרגליו, למרכז, עכשיו הזדמנות לעודד מכנס, כן! על ההדרה זהו מנחם עכשיו. בכיוון לעבר מכנס מול השער, בפנים. שער יפה מאוד של עודד מכנס. מכניס כדור למזרחי. וזה שער. האם מכבי נתניה יורדת לליגה הלאומית? זו הרגשה של אסון. כמו שראית פתאום איזה צונאמי בא ולקח ככה את כל האנשים שם באסון טבע הזה, משהו כזה, ברמות האלה. שזה משהו גדול מהחיים כזה שקורה לך. צונאמי ששוטף פה את כל האלפי אנשים ביציאה. ומה שנשאר זה רק חול ודבר שלא יצמח ממנו שום דבר. אומרים שבן אדם לפני שהוא מת, אז הוא רואה את כל החיים שלו בדקה. מעד שהוא קטן ועד שהוא מבוגר. וזה מה שראיתי, את כל האליפויות, את כל הדברים הטובים, וגם אתה רואה את העתיד העצוב הזה. במשחק הספציפי שאנחנו מדברים עליו, מכבי הרצליה תקפה, והשחקן שהיה בנבחרת ארגנטינה, דניאל בריילובסקי, שחקן יהודי, אז הוא היה באזור ההוא, והוא מרים כדור לעופר מזרחי. אבל אני הייתי די רחוק, ישבתי באזור ההוא, אבל אתה יודע בדיוק שזה גול עומד להיכנס. בלדב השוער שלנו פשוט עומד על השער, וכאילו יודע שהכדור הזה אי אפשר לעצור אותו. בא עופר מזרחי עם הראש, נוגח, בדיוק לפה. נגיחה לאזור הזה, הכדור נכנס, ואז אתה מרגיש דקירה בלב, סוף העולם הגיע. כולם קפו, כל ההגנה, כל השחקנים, השוער, כולם קפו. אלם טוטלי ביציעים, אתה רואה את כל האלפים, שהמגרש היה מפוצץ, אי אפשר להכניס סיכה. כל האלפים, את הוואו הזה, את ההתנשפות הזאת של וואי, אתה מפסיד, אתה יורד ליגה. וההרגשה הייתה נוראית. אתה כבר, אני זוכר דרך החריצים של הגדר, שאתה מסתכל דרך החריצים על הגדרות שהיו פעם, אתה אומר, אולי זה לא אמיתי, אתה מסתכל ככה טוב, אתה רואה שהכדור נכנס לך לתוך מנשק את הרשת, ואין לך הרבה מה לעשות. כל השנים אנשים היו ככה, במצב הזה שאני עומד עכשיו 1.5 2 מטר מהדשא, אתה שומע את הצעקות של השחקנים, את השופטים, את האוהדים, אתה רוצה להיכנס, אבל אתה יודע שאתה לא יכול להיכנס, אתה רק יכול לעודד. אבל המטרים הספורים האלה, זה פשוט הרגשה שאתה שייך למשחק הזה, שאתה שייך להרגשה שאתה רוצה להיות בתוך המגרש ולתמוך. אתה רואה שהקבוצה שלך, אתה מתחיל לצעוק עליהם ולדובב אותם ולהגיד להם, לדרבן אותם, תתחילו לשחק וכל מיני כללות, זה יוצא לך אוטומטי, אתה לא יכול לשלוט בזה.
אתה עדיין חושב על האופטימיות, ואתה עדיין אומר לאנשים פה, לחברים שלך לידך, יש עוד הרבה זמן, יש לנו עוד מחצית, ויש לנו עוד מחצית שנייה אחר כך. אנחנו נשים את הגול. אבל זה לא קרה. ולאט לאט אתה מעכל את זה, אתה מבין את זה. שהייתה השריקה לסיום, פשוט כל האנשים ישבו שעה ארוכה על המשטח ועל היציעים פה, ולא הלכו הביתה הרבה מאוד שעות. פשוט בחרו, ואתה הרגשת שכל העיר הזאת, שהיא עיר גדולה יחסית, נמצאת באבל טוטלי. גם אליפות, שזה כיף, זה דבר שאתה לא שוכח, אבל אליפות זה דבר שאתה שותה מהשמפניה, אז זה משהו שאתה אחר כך גם יכול לשכוח, כי יש לך כמה אליפויות, אבל כשאתה יורד ליגה, כואב מאוד. שאתה מכיר הרבה מאוד אוהדים מקבוצות אחרות שכולם יצחקו עליך. כל החברים מבית"ר ירושלים, הפועל תל אביב, מכבי תל אביב. שאתה יודע שמחר בבוקר כולם צולבים אותך. ירדתם ליגה, האימפריה קרסה. אז בתקופה היה מבט ספורט. אז פתאום אתה רואה את הכדורגל, את הגולים, ואתה רואה את הגול שנכנס, ואתה אומר, אולי נעשה הילוך אחורי, נריץ אחורה ונראה שזה לא אמיתי. ואז אתה רואה שזה כבר כן אמיתי, אתה רואה באמת שזה מציאות ולא חלום. אני זוכר את זה טוב מאוד. רצו לחדר הלבשה בטירוף. וכמובן שאני הגעתי איתם לחדר הלבשה. כן. אתה מרגיש שאחד מנסה לחזק את השני, למרות שזה נראה סוף העולם. אתה יודע שגם יום אחד אחרי המשחק, שאתה צריך לקום מהשפטות ולנסות לחייך, למרות הכל. זאת אומרת שגם מרגעים קשים, מאז יצא מתוק, יצא משהו טוב, גם הסיפור העצוב הזה. חפש חור ברשת, אולי הגול הזה של הרצליה, נגדנו, כדור יצא, ואז לא ירדנו ליגה בכלל. אני הייתי בשנת 95, בן 25. והיום אני 17 שנה אחרי זה. 17 שנה? כן. איך ירדנו ליגה. יא רבק. נכשלנו במשימה. במלחמה.